חזרנו, אנחנו בשידור חי. שעות בודדות לפני סגירת הקלפיות, אנחנו במירוץ צמוד, ממש טקו צמוד, זה ממש מאבק צמוד על הקסקס בין יער לפיד לבני, בין מחל, הליכוד ליש עתיד. זה הוויכוח כרגע, מי יוביל את הממשלה הבאה? מי שרוצה את לפיד, לא יסתהר, לא יאזין לי ולא יעשה שום דבר. מי שרוצה אותי כראש ממשלה יצביע מחל ויביא את החברים, את השכנים, את הקרובים להצביע מחל, כי הקרב יוכרע על ידי אלה שעדיין לא באו להצביע. אפרת שואלת איך אני יכולה לעזור, אני כבר הצבעתי. לבדוק אם יש לה חברים, ידידים, משפחה שלא הלכו להצביע עדיין מחל, ללכת להגיד להם צאו להצביע מחל. כל קובע, זה יהיה ממש על חודו של קול. והקול שלכם, הקול שלך, הקול שלך, יכול להצביע, להכריע את הקרב. אז צאו להצביע מחל, אל תישארו בבית, אל תישארו אדישים. יש עכשיו גיוס אדיר של השמאל, הם עושים גיוס בכל הכלים האפשריים, יש להם כל מיני עמותות, V15, V16, V22, השד יודע מה, יש להם את כל הדברים האלה, לנו יש רק אתכם. אנחנו יכולים לגבור עליהם, אם אתם תלכו להצביע, אלה שעדיין לא הצביעו, יוצאים מהבית, יוצאים מבית הקפה, זה לא יום כיף, זה לא צריך להיות יום חופש. מחזירים את הביטחון שלנו, מורידים של, ובאמת לפעמים המטורפת של מנסור אבס והאחים המוסלמים ואחמד טיבי, פתאום מפסיקים למטוע בנגב, כן? פתאום מקפלים דגלים של מדינת ישראל בלב ירושלים מול דגלי אשף. אתם רוצים מדינה כזאת או מדינה גאה? חבר'ה, מי שפה יצא כבר להצביע, מי שכבר יצא להצביע, תשלחו אמוג'י בהרמת יד. ומי שכבר הצביע, תתקשרו עכשיו לחברים שלא יצאו להצביע, ותיקחו אותם. אנחנו פגשנו גם במסעדה שהיית בראשון לציון. אנשים שאמרו שעדיין לא הצביעו. עדיין לא הצביעו, שלא הצביעו. אז אני אומר, תבואו למסעדה אחרי שתצביעו. לא לפני שתצביעו. לא לפני, אחרי. ותדאגו להביא את החברים, כי זה על הקסקס, מרוץ צמוד מעין כמוהו. אני לא זוכר דבר כזה, ממש מעין כמוהו. אז אומרים לכם, רגע, זה סתם. רגע, מישהו שואל עד מתי אפשר להצביע? עד 10. עד 10 אתה יכול להגיע לקלפי, אם אתה יושב בקלפי, ואתה בפנים, זה יכול לקחת קצת זמן, אבל זה בסדר. לא יוציאו אותך משם. אני רוצה להגיד לכם שהתקשורת כמובן לא רוצה שתקשיבו לי, אז הם אומרים, טוב, גם בפעם שעברה הוא אמר, צעק גבל. בטח, ומה אמרתי? אמרתי שאל תצביעו, אל תצביעו לבנט, לשקד ולגדעון סער, כי הם יקחו את הקול הימני שלכם, יעבירו אותו לשמאל. מפלגות ימין מזויפות. פייק ימין שלקחו את הקול שלכם ועשו ממשלה עם יאיר לפיד, עם מנסור אבס, עם האחים המוסלמים, עם השמאל. עכשיו... כותבת לנו פה... רגע, חייב לשאול. לא האמינו לי, ועכשיו, ואתם ראיתם מה קרה, וצדקתי, גם עכשיו אני צודק. זה על הקסקס, לכו להצביע ואנחנו מנצחים, כן? מישהי פה שואלת עם שם אנונימי, ביבי, אמא שלי תמיד הצביעה לך, אבל עכשיו כבר אין לה כוח, מה לעשות? אין לה כוח, כשאנחנו עומדים לנצח, יש כוח. ולי יש כוח, לי, אולי גם אני אגיד, אין לי כוח, אני נלחם, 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 אבל אני סומך עליכם, מתוך האמונה שאני פועל בשליחותכם, למען דבר גדול מעל כולנו, לעם ישראל, עתיד מדינת ישראל. קצת כוח, מה דרוש בכוח? רגע, יש פה שאלה. מה דרוש? כדי ללכת לקלפי, להטיל פתק, צריך כוח? נו באמת. קחי את אמא שלך, את יש לך כוח, קחי את אמא, תביא אותה לקלפי, מצביעי מחר. תראי לה את המסר הזה עכשיו, של מה שאמר נתניהו אמר. אברהם שפירה כותב, סבתא שלי גרה בקומה רביעית ובלי מעלית, קשה לה לרדת, איך אפשר להביא אותה לקלפי? צחי, מספר, יש משהו לעזור, להביא לקלפי? אנחנו נעזור לה, בוא נשלח. בוא נשלח, אברהם שפירה. אבל תן לו את המספר, למה הוא צריך לשלוח? יש לנו את המספר של המוקד, שהוא כוכבית 8, תמצא רגע את המספר, צחי, שנייה רגע, אנחנו נביא לכם את המספר. רק שנייה, אנחנו נעזור לסבתא שלך אברהם, אל תדאג, כבר נביא לך את הפרטים. רגע, כוכבית 8454 מטה הליכוד, כוכבית 8454, תתקשר עכשיו ויעזרו לך. אוקיי, בוא נראה איזה עוד שאלות יש לנו כאן. בוא נראה מה שואלים. עוד פעם, יש את השאלה שחוזרת, איך תחזיר את הביטחון לרחובות ישראל? מרגישים שאין ביטחון. נכון, מרגישים שאין ביטחון, כי באה ממשלה שתלויה בתומכי טרור, אז איך היא תלחם בטרור? איך היא תעשה כאן סדר? ברור שיש כאן עלייה מטאורית מהרגע שאנחנו לא שולטים, אבל כשאנחנו שלטנו זה היה העשור הביטחוני הטוב ביותר בתולדות המדינה. לא אני אומר את זה, צה"ל, בנתונים הרשמיים שלו אומר את זה. אז קודם כל תחזירו אותנו לשלטון, נחזיר את הביטחון. אגב, אני ביקשתי מחברה יואב גלנט, אלוף בצה"ל, גל הירש, לוחם אגדי, וכמובן גם
אבי דיסקין, סליחה, אבי דיכטר, שהיה ראש השב"כ, להכין תוכנית מיוחדת לתנאים שנוצרו עכשיו בגלל הממשלה המקולקלת הזאת. אנחנו נתקן את זה. אבל כדי שנתקן את זה, אני חייב להיות ראש הממשלה שלכם. אז אנא, אל תישארו בבית, אל תוותרו, אל תתייאשו, לכו להצביע, נותרו כמה שעות, מרות צמוד, הכל שלכם יכריע. חבר'ה, אנחנו כמעט בטיקטוק ובאינסטגרם ב-6,000 צופים. יופי. האם כל אחד מהצופים שצופה בנו כרגע יביא מישהו אחד, אפילו רק אחד, לקלפי? לקחנו. זה כל השינוי, זה כל ההבדל. לקחנו. לאיפה אנחנו נוסעים? אנחנו כרגע בדרך מנתניה, היית עכשיו בנתניה. היינו בבוקר, רק תבינו את הסיבוב שאני עושה, את באמת הקריאה שלי, התחינה שלי אליכם, שמנסים להרדים אתכם ולהגיד לכם, זה לא משנה, כל ערוצי התקשורת, השמאלנים האלה, שמגויסים להרדים אתכם, שישארו בבית, זה כל מה שהם רוצים. אלה שקוראים לנו, קוראים לנו רובוטים, קוראים לנו בבונים, קוראים לנו אדי ריבר, כוחות האופל, כך הם קוראים, נאצים, קראו לנו השבוע, מיש עתיד. קראו לתומכי הליכוד, תומכי המפלגה הנאצית. ולי הם ישבו, רם בן ברק, בעשירייה הפותחת של יש עתיד, קורא לי היטלר. נו, בסדר, אז בוא ניתן להם תשובה מוחצת. למה אנחנו צריכים לקבל את כל ההשמצות והגידופים האלה? בוא ניתן להם פעם אחת אגרוף אלקטורלי. התשובה שלנו בקלפי. אז תקימו את עצמכם, לכו ועשו מעשה. פעם אחת יש לכם הזדמנות, אחרי שהם מנסים לסגור את ערוץ 14, אחרי שהם מצנזרים את הרשתות, אחרי שהם רוצים לשלוח שוטרים, זה החוק שלהם, של לפיד, לשלוח שוטר לבית, לעשות חיפוש אצלכם בבית בלי צו שופט. ועוד הם מדברים על דמוקרטיה. מתן שואל, מתן לכו פוס... להצביע, תנו להם תשובה בקלפי עכשיו. מתן שואל... ותצביעו מחל, אל תוותרו, מה מתן, מתן שואל? מתן שואל, למה לממשלה הנוכחית אין חמלה? למה הם איבדו את החמלה? אומר או לא... כי לא הייתה להם, הם לא איבדו את החמלה, כי אף פעם לא הייתה להם חמלה, לא אכפת להם. לא מעניין אותם השכבות החלשות, לא מעניין אותם כלים חד פעמיים, מס על המשקעות, לא מעניין אותם בכלל. לא מעניין אותם שהמשכנתא שאתה משלם עפה בכלל לשמיים. לא מעניין אותם כל המחירים שאתה... אני מתחבר לזה, רבית שואלת מה יהיה עם יוקר המחיה. אנחנו נוריד את יוקר המחיה. אתם יודעים שם, מדד המחירים לצרכן, מדד יוקר המחיה היה 0.5% בשנה, עלה ב0.5% בשנה בזמן שלנו. אצלם, אצל לפיד הפשלונר, שר האוצר וראש הממשלה הגרוע ביותר בתולדות המדינה, זה עלה פי 10%. מ0.5% ל-4.5%, פי 9%, בשנה אחת. מחיר הדירות 20% בשנה אחת. פשוט הכל מתייקר, כי אין להם מושג איך לנהל את זה. אנחנו יודעים, אני אקפיא את מחוללי האינפלציה, החשמל, הדלק, המים, הארנונה, בשנה אחת, זה מתחיל לסובב את הכל בחזרה, ונעשה עוד דברים. אבל כדי שנעשה אותם, אתם צריכים לעשות מעשה. אתם חייבים לקום ולהבין שאתם חייבים ללכת לקלפי, והקול שלכם יכריע. ומכריעים על ידי פתקי מחל. הנה יש לי כאן פתקים, פתקי מחל. פשוט עושים את הצעד הפשוט הזה, הולכים לקלפי שקרוב לכם, קלפיות תמיד קרובות מאוד מאוד לבתים שלכם, כמה דקות, מצביעים בפתק הזה ומשנים את גורל ישראל. וזה על הקסקס, והקול שלך והקול שלך יכריעו את המערכה. אז לכו והצביעו מחל. אוקיי, בוא נראה מה עוד שואלים אותנו. שאלת, מחירי הדיור שאלת ושאלו, אבל ענית כרגע. אחד בשם גולדין כותב, אם לא תנצח אני אקבל התקף לב. בוא, תן להם את ההתקף לב, לך תצביע. בריאות לכולו, בריאות, אבל שפע. בריאות, אני מקבל התקף לב פוליטי, לא התקף לב, חלילה. חלילה. חלילה גופני. אבל התקף לב פוליטי, כן, מספיק. הם הרירו לנו את החיים, הם הרסו לנו את המדינה. אני אומר, חלס, הספיק לנו, מספיק, יאללה. בוא נשלח אותם הביתה. איך נשלח אותם הביתה? על ידי זה שאתם יוצאים מהבית. על ידי זה שאף אחד לא נשאר בבית וכולם הולכים לקלפי לארבע שעות שנותרו. אז אני מבקש מכם, עשו מעשה למענכם, למען הילדים שלכם, למען העתיד שלנו, למען המדינה שלנו. לכו והצביעו מחר. כן. טוב, בוא נראה מה עוד שואלים אותנו כאן. חברים, באמת, תחשבו שכל אחד פה בקו מוציא מישהו אחד, ואנחנו במקום אחר. ניצחנו. חפשו את הידיד, החבר, המכר, חברה שאתם יודעים שהם תומכי ליכוד שלא הלכו להצביע, שאלו אותם ותביאו אותם לקלפי. אפילו תפקו בדלת אצל השכנים, תבקרו אותם. אגב, אני עשיתי את זה היום. הלכתי לבית של משפחה בירושלים שהכינו אותה, ואמרתי שיבואו להצביע והם היו מוכנים. אחר כך אני יוצא מהדירה שלהם, אני רואה דירה ממול. אז דופק בדלת, משפחת אטלן שעלתה מהארץ. שעלתה לארץ מצרפת. מצרפת. ובאמת הבעל והאישה נחמדים מאוד, הולכים להצביע. ואז אני שואל, רגע, יש עוד מישהו בבית? אומרים, כן, הילד שלנו ישן.
שאלתי בן כמה הוא? בן 18. אורן, אני דופק לו על הדלת, מהיר אותו, יש לנו מיטה, ואני אומר לו, אורן, קום, אתה יכול להצביע. הוא חייל, או בהכשרה לשירות הצבאי שלו. אמרתי לו, אורן, לך להצביע, תראו את הסרטון הזה. אז הוא קם, הוא הבין את זה, הוא הלך להצביע. וזה מה שכל אחד מכם צריך לעשות. לדפוק בדלת של השכנים, לצלצל לחברים, לצלצל לדודה רחל, לעשות את המעשה הזה, כי זה תלוי בכם. הקול שלך, הקול שלך, מכריע את המערכה. זה לא שזה לא, זה יכול ליפול על כמה מאות קולות, זה כבר נפל. בחירות מועד ב' ב-2019 נפלו על כמה? על 1,400 קולות, בסך הכל 1,400 קולות. אז יש פה יותר מ-1,400 איש שומעים אותי. הנה, בדיוק אני עכשיו רואה שיוסי כותב כאן, מה הקול שלי כבר ישנה? הקול שלך משנה הכל, כי זה יוכרע על ידי הקול שלך. מה זאת אומרת מה הקול שלך? כל אלה שומעים אותנו כאן, זה יכול ליפול על 50 קולות. 50 קולות. אז אתה ועוד 49 כמוך, מכירים את המערכה. זה יכול ליפול על שני קולות. אנחנו לא יודעים, זה צמוד מאוד, זה צמוד, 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 והקול שלך כן מכריע. ואתה יודע מה, למען השקט הנפשי שלך, שלא תבוא אחר כך ותגיד, למה לא שמעתי לביבי? למה לא שמעתי? כמו שאנשים אחר כך, אחרי הבחירות הקדמות, אומרים, למה נתתי את הקול שלי לבנט, או לגדעון סער, או לילד שקד? הם הבינו אחר כך. אבל למה להבין אחר כך, אחרי שקורה האסון, אתם רוצים עוד פעם את יאיר לפיד, עוד פעם ממשלה שנשלטת על ידי האחים המוסלמים, על ידי מנסור אבאס, והפעם מצטרף אליהם אחמד טיבי? אם אתה רוצה את זה, תגיד, מה הקול שלי משנה, אני נשאר בבית. מה, זה מה שאתה רוצה? אז זה מה שתקבל. אבל אם אתה מבין שהקול שלך יכול לסלק אותה מהשלטון, ולהביא אותנו לשלטון, וזה מה שאתה רוצה, אז קום ולך להצבעה. מה נתניהו, אנחנו נמשיך את השידור בהמשך, אנחנו נגיע עכשיו לעוד עמדה, ונמשיך את השידור, חברים. לכו להצביע, מחל. רגעים גורליים. מחל.